כשחלמנו את הכנס הזה, הוא היה אמור להיות קצת באווירת פוסט-קורונה. לצערנו, זה, הקורונה הכריחה לנו שהיא יכולה להמשיך ולהפתיע גם עכשיו. כי בסופו של דבר הדוח שהוצג לנו וכל הקונטקסט הוא באמת לבחון איך הפלטפורמה הזאת של ה-SDGs, איך הראייה הזאת שהיא ראייה מתכללת וכוללת, יכולה לתרום לנו, יכולה להאיר זרקורים על מקומות חשוכים, על דברים שאנחנו אמורים לראות ולא רואים במיידי, ואיך היא בעצם משרתת אותנו. אז בשביל לפתוח ככה את הפאנל שלנו, הייתי שמחה לשמוע מכן, גם כל אחת מכן קצת על העבודה שלכן ומאיפה אתן מגיעות אלינו היום, ולאחר מכן את החוויה שלכם, את הקורונה, את הנושא הזה של הקורונה, מהזווית שלכן, מהזווית שאליהן אתן מגיעות איתה. שוב, מבחינת, כמו שראינו פה בדוח, מהבחינה הזאת של שילוב בנושאים, התייחסות בין מגזרית וכאלה. טוב, אז תודה רבה. קודם כל, תודה רבה על הדוח. הוא מעניין וחשוב וממש מומלץ לכולם להציץ בו. אז כבר אמרתם את זה כאן לא מעט פעמים, באמת, ואני גם בהרבה מאוד דיונים בכנסת חזרתי ואמרתי את זה, כי אני חושבת שזה צריך להיות איזשהו באמת אירוע השכמה של העולם, של הפלנטה הזאת, שבאמת הקורונה מספקת לנו באמת איזושהי תחושה ש... זה רק הדגמה של מה שעוד לפתחנו, וזה באמת משבר האקלים, ובאמת זה לא לפתחנו, כי אנחנו כבר בתוכו, וכשאנחנו רואים איך באמת העולם מתמודד עם משבר הקורונה, אז יש מקום לדאגה. אני פה, בין השאר, כי היום אני באמת בתפקיד של יושבת ראש מרכז של לקיימות, אבל אני בשנים האחרונות, בעצם פעילה אקטיביסטית, בעיקר בנושאים של זכויות בעלי חיים, הפחתת בשר, דרך הנושא הזה, והגעתי לנושא הסביבתי, ואני תמיד אומרת שברגע שאתה צולל לנושא הזה, אז או שאתה הופך להיות אובססיבי, או שאתה אומר, תעזבו אותי ו... זה גדול עליי, אז אני הפכתי לאובססיביים, ובאמת זה משהו שאני עוסקת בו היום באופן טוטלי, וזה גם מה שעיקר היה עיסוק שלי. אמנם כמובן ועדת הפנים והגנת הסביבה היא ועדה עצומה, עסקתי בהרבה מאוד נושאים שקשורים לוועדת הפנים. יש פה את דבי שהייתה באינספור דיונים שלא רק קשורים לנושאים סביבתיים, אלא גם רשות ההגירה והאוכלוסין, ועסקתי באמת בהרבה נושאים שקשורים בכלל לחברה האזרחית ובכלל לזכויות אדם. אני חושבת אבל שאם אני מנסה לתכלל את הכל ביחד, אני חושבת שהשיעור הגדול שאנחנו קיבלנו בקורונה זה שהכל מתחבר להכל. ודווקא בגלל ה-SDGs, בגלל הראייה הזאת של חיבור כפתרון, אז זה באמת מה שמחבר אותנו לדבר הזה. אז ומה שחווינו בקורונה רק ממחיש כמה באמת ההשגה של היעדים האלה היא דחופה ואקוטית, ואני חושבת שאם אנחנו נלמד וניישם את החיבור הזה, אז אנחנו נוכל לצאת לקראת המשבר הגדול שלפתחנו בצורה הרבה יותר מוצלחת, כי זה באמת משבר שהוא חוצה מגזרים, חוצה גבולות, חוצה תרבויות, אין פה ימין, אין פה שמאל, אין פה דתיים, אין פה חילוניים, זה תוקף את כולם. ראינו באמת הרבה מאוד נושאים שהנושא הזה נגע בהם, וראינו את איך המערכות, אני ראיתי את זה בוועדה, איך בעצם אנחנו לא מוכנים, איך המערכות לא בנויות כדי להתעסק עם הדברים האלה. ראינו את זה בבריאות, איך דווקא השיטה הישראלית של קופות החולים, שאנחנו אחרי הרבה מאוד שנים של בעצם הפרטה של שירותים, של המון שירותים, דווקא המקום הזה שבו כן יש את קופות החולים, וכן יש איזשהו, עוד איזשהו משהו שנשאר ממדיניות הרווחה שלנו, אז פה אנחנו כן
זה מה שנתן פתרון בנושא של של החיסונים. נתקלתי בנושא של העוני, אני מנסה לחשוב על SDGs כאילו, אז בעוני נתקלתי, התעסקנו הרבה בנושא של באמת תלושי המזון, היה, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל היה איזה יוזמה של שר דרי שקיבל 700 מיליון שקל לחלק בתלושי מזון, והתעסקנו בזה והראינו באמת את הבעייתיות של איך, האם זה הפתרון, ואם זה הפתרון אז איך עושים אותו יותר נכון, ולפי דעתי עד עכשיו הכסף הזה לא ממש חולק כמו שצריך, בגלל שזה לא נעשה לפי דעתי כמו שצריך. בסוגיית האקלים אני חושבת שבאמת זאת הפעם הראשונה שקיבלנו תחושה של משבר גלובלי. על אנשים כאילו הרחבתם פה אז אני פחות נכנסת לזה, וזה באמת גם העצים את, את ההבנה שכולנו תלויים זה בזה ובטבע, ובגלל זה הפתרונות הם חייבים להיות בגישה מערכתית, וצריך, ראינו תזכורת לכמה הטבע באמת נפגע, ואיך שברגע שאנחנו עוזבים אותו בשקט, פתאום יש איזו פריחה וחיות הבר, ואנחנו פתאום הבנו מה אנחנו עשינו. אני מקווה שהבנו, למרות שיש לי איזה קצת חששות שאולי לא ממש הבנו. אז באמת אנחנו הבנו שבלי פלנטה חיה אנחנו לא נוכל להתקיים. וזהו, אני ארחיב עוד, בסדר? בשלב זה, אוקיי. אז שלום לכולם, שמי... אנחנו באור זרקורים בגלל זה חם, כן. שמי ניבה ראם, אני מאשכול רשויות נגב מערבי, אני אגיד מילה על המבנה, שומעים טוב יותר? בסדר? על המבנה של האשכול, אשכולות אזוריים שייכים למשרד הפנים, זה בעצם איחוד של מספר רשויות מקומיות, גם מועצות אזוריות וגם עיריות. האשכול נגב מערבי הוא לצורך העניין, כשאומרים עוטף עזה זה אנחנו, זה בעצם סדרות, נתיבות, אופקים, רהט, לקיה, מועצות אזוריות כמו שער הנגב, חוף אשקלון, מרחבים, אשכול, כל פעם שאתם שומעים על קסמים זה אנחנו, ובעצם הרעיון של אשכול הוא לתכלל שירותים מסוימים שהם נושאי רוחב, שאין טעם שכל עירייה תצטרך להתמודד איתם. למשל, אם כלב בורח מסדרות ויוצא משטח סדרות, אז זה אותם וטרינרים עודפים אחריו כדי להשיב אותו לבעלם, בסדר? זאת אומרת, יש כאן איזושהי ראייה אזורית, ואני חושבת שהחלק המרגש בסיפור האשכולות זה שזה באמת אמצעי יוצא מן הכלל לצמצום פערים. ואני אגיד למה. אומנם להבים שאשכול סוציו-אקונומי 10 עדיין לא נמצאת בשום אשכול, אבל אם היא תהיה בטח אצלנו, מולה יש את היישוב רהט שהוא באשכול סוציו-אקונומי 1. ברור לכם שהפערים ביניהם הם עצומים בחינוך וכו'. אשכול לקח על עצמו למשל לעשות את כל, לעשות לבנות אקוסיסטם של מקצועות סטם שעובר בכל המקומות האלה, בכל הרשויות, ובאמת נותן לימודי מדעים ברמה זהה. וזה לא אומר שאם אני לצערי גר ברשות דלת אמצעים, אני צריך לסבול מזה. יש לי כאן איזשהו מנוף שמאפשר לי לקבל רמה זהה, ובאמת גם נקודת פתיחה אחרת באמת בחיים. אז זה מה שהאשכול עושה, אנחנו עוסקים באמת בהרבה מאוד תחומים, גם חברתיים של אנשים עם מוגבלויות, כל נושא החוסן מטבע הדברים, אנחנו בעוטף עזה, אז אנחנו עוסקים הרבה בנושאים של חוסן, גם חוסן קהילתי וכו', גם תחום של בריאות, יש לנו מתכללת בריאות שעוסקת באמת בבריאות, אנחנו נרחיב קצת על נושא הבריאות. אני באופן אישי, בפרויקט האחרון שלי, מפתחת את הנושא של תרבות אזורית. היום אנחנו יודעים שכל מנהל תרבות הוא דואג לעירו, ואין משהו שבעצם מייצר איזשהו קול משותף ומאפשר לכולם ביחד לעשות דברים. ואני חושבת שדווקא המלחמה גם אצלנו בעוטף עזה הגבירה מאוד את העניין שיש לנו רשויות בדואיות, שלהם יש קרובי משפחה שחיים בעזה, וגם חלק מהמהומות שהיו בכבישים, וכל הדברים האלה עשו באמת איפשהו את הלהבות מאוד מאוד חזק, בצורה מאוד מאוד חזקה, זה לא היה רק בלוד, זה היה גם במקומות אחרים, וצריך לדבר על זה, עד שלא מדברים על זה ברצינות, ולא פוליטיקלי קורקט, ממש לדבר על זה, זה לא עובר. ותרבות היא גשר מצוין, באמת לבנות חיים משותפים, לדבר על הדברים, להביא
כל קהילה את הסיפור המיוחד שלה, ובאמת לבנות איזשהו כל אזורי משותף, איזה נרטיב מאוד מאוד מיוחד. אז הקורונה תפסה, כמו את כולנו, באמת בהפתעה גדולה. בניגוד לכל מי שגר באזור המרכז, אני משתתפת בצערכם, בצפיפות, אנחנו יצאנו לשדות, והיה מים וקלניות יפות וכו' וכו', אבל אני חושבת שאולי זו אחת הפעמים שניכר היה של המוניציפליה, זאת אומרת, לרשויות המקומיות יש כוח גדול מאוד בהתמודדות עם משברים, כי הם אלה שבאמת יודעים מה הקהילה שלהם צריכה. ולא כל הקהילות היו צריכות בדיוק את אותם דברים באותה מידה. והייתה פעילות קהילתית יוצאת מן הכלל, של באמת, אם זה חלוקת מזון, אם זה גישה למרותקי בית, אם זה לקנות להם תרופות, אם זה באמת לטפל באנשים שהקורונה גם העצימה המון חרדות, שבאזור שלנו גם ככה יש, לא צריך יותר מדי דברים כדי שזה יעלה אצלנו חרדות. אז זה עשה באמת המון המון דברים יפים, ובאמת נתן מקום מאוד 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 גדול לעניין של באמת לראשי הערים. אז תכף. אז נעים מאוד, עינת רונן, אני בעצם ראש תחום שותפויות בין מגזריות במשרד ראש הממשלה, באגף ממשל וחברה. אני אגיד שהמשבר הזה ששתכן התייחסתם עליו, משבר האקלים בעצם, כמו שאנחנו יודעים, מעלה את הסיכוי לבעצם מגפות נוספות שהגיעו, שבפתחם של, בפתחה שבעצם של האנושות. ובעצם המגפה הזאת שינתה את המסלול של חיי האדם, ועוד רגע לפני שאני אדבר על היחידה שלי ומה אני עושה כאן, ועל איזה טיקט אני נמצאת כאן, אז בעצם קודם כל במקרו להגיד שמבחינתי, מזווית ההסתכלות שלי, המגפה הזאת גם, כמו שמיקי אמרה, בעצם דיקה וחידדה את התלות שלנו אחד בשני, וגם חידדה את המוגבלות שלנו האנושית, ואת המוגבלות של כל אחד מאיתנו כשחקן בזירה הציבורית. בין אם אני חברה אזרחית, בין אם אני ממשלה, ובין אם אני עם רשות מקומית. וזה מתכתב בעצם עם הטיקט שאני כאן. אני בעצם נמצאת ביחידה שנקראת שיתופי פעולה בין מגזריים. היא הוקמה מכוח החלטת ממשלה 3190. היא הוקמה אחרי משבר ביטחוני לאומי, אחרי מלחמת לבנון השנייה. עוד משבר בעבר של ישראל, שבעצם גם חידד ביתר סט, שכדי להתמודד עם משברים מורכבים, אנחנו צריכים את השותפויות של כלל המגזרים, אותו משבר ממש של תוך הוואקום שבתוכו לא הייתה, אז הממשלה נכנסה החברה האזרחית, נכנסה הפילנטרופיה, ובעצם הממשלה מחשבת מסלול מחדש, מקבלת החלטה, ומאז מאותו רגע מקימים את השולחנות העגולים במשרד ראש הממשלה, אבל שולחנות העגולים, אני יודעת שלרובכם, כשמדברים על משרד ראש הממשלה, מה שעולה זה רק השולחנות העגולים, אבל בעצם מתחילים תהליכים מאוד מאוד רחבים בממשלה, ליצירת שותפויות חוצות מגזרים. תכף אני ארחיב על זה. לגבי השאלה שלך, לגבי התלות. אז היום בבוקר ככה חשבתי לעצמי, קראתי כמובן את הדוח, ואמרתי, רגע, בדרך כלל האום, בגלל שאני גם באה מעולמות של משפט בינלאומי, האום תמיד מדבר ב-30,000 רגל, בכל מיני סיסמאות, שאחרי זה שאתה רוצה לרדת לשטח, אתה לא באמת מבין איך אתה, זה משפיע על האדם, על הפרט. ונזכרתי באביב וידל, אני מניחה שוידל הוא וידל, אם אתם זוכרים אותה מפרוץ הקורונה, אותה אישה בת 66 שנשארת עם המקרר, סליחה? כן, עם המקרר ריק, ובעצם מציפה בפני כל מקבלי ההחלטות את המצוקות המאוד קשות, שבעצם מתכתבות ומביאות לפתחנו את הקשר ואת התפיסה ההוליסטית שנדרשת בין כל אותם יעדים ברי קיימה. היא גם אישה, ואנחנו רואים את ההיעדר בעצם עם מצאותן של נשים במוקדי קבלת ההחלטות, מה שמשפיע כמובן על זכויות של נשים, מה שמשפיע על היבטים ורגישויות שאנחנו מביאות אל תוך דיונים, מה לעשות, אנחנו ג'נדר אחר, ואנחנו מביאות דברים משלימים והם חסרים מתוך השיח הציבורי. היא גם בעצם אזרחית ותיקה, מה שמעלה כאן את הרגישות של אזרחים ותיקים, ושל בעצם הדור של ההורים שלנו, ומעבר לזה של הסבים ורבי הסבים והסבתות שלנו, על הרגישות שלהם בתקופת הקורונה והפגיעות הגדולה שלהם, והיא גם מייצגת את העוד אתגר הגלובלי שלנו, של העוני, ובעצם את כל אותן אוכלוסיות שנשארו מאחור בשגרה, מה שהופך אותם להרבה יותר חשופות בחירום. אני באה בעולמות של סכסוכים, גם בעולמות של סכסוכים, כשיש סכסוך, האוכלוסיות הכי חלשות הן הכי פגיעות. אותו דבר כנראה גם במשברים סביבתיים ובמגפות עולמיות. מי שהכי פגיע זה נשים, זה ילדים, זה זקנים, וזה אותן אוכלוסיות שבעצם שכחנו מאחור.
שהם כל הנושא של הפער בשוויון נורא נורא מודגש. אחד הדברים הכי משמעותיים מעבר לכל הנושאים שכאן מדוברים, הוא הנושא של חברה ערבית בישראל, ומה קורה בחברה הערבית בתוך תקופת הקורונה, ובהקשר הספציפי שלי, מה קורה עם חברה אזרחית ערבית. אני כבר, בהמשך, אני אשתף שבעצם כל מה שנמצא על השולחן שלי כרגע, בעבודת היחידה, ויש לי כאן שותפים יקרים, איזה רנין מובדרת ורון ממנהיגות אזרחית ועוד שותפים רבים ויקרים, בעצם היום שהסתכלתי על מה שקורה אצלי על שולחן העבודה, כל מה שנמצא אצלי על שולחן העבודה הוא תוצרים ותוצאות של משבר הקורונה. ואני ארחיב על זה, אחד מהם זה חברה אזרחית ערבית, אבל זה לא רק. עוד אותה אביבה וידל, אם אנחנו חושבים עליה, אז היא גם מתחברת לנו לנושא של זכויות נשים, של מעמד נשים, של רגושויות לכל הנושא, כמובן לא אצלה באופן ספציפי, אבל גם אלימות כלפי נשים והנושאים הרלוונטיים האלה. אפשר כמובן לחבר את זה לנושא של הבריאות, היא בדיוק משתפת שהיא גם הבדיקות הרפואיות שלה לא טובות, גם היא ירדה 7 קילו, כלומר, כשאתה יורד לסיפור האישי, הפרטני, אתה באמת רואה האתגרים הגלובליים האלה פוגשים בעצם את זכות הקיום של כל אחד ואחת מאיתנו. אצלי זה מאוד מתחבר לשיח של יחסים ולשיח של זכויות. אני רגע אגיד שה-SDGs בעצם מתבססים על עולם התוכן שאני מניחה שרובכם מכירים, שהוא בעצם נקרא עולם של ביטחון אנושי, שזה הזכות של כולנו לחיות גם בביטחון כלכלי, אבל גם בביטחון בעצם לקיים את הזכויות שלי, לממש את הפרנסה שלי, להיות בזכות רגע עכשיו, לפתח את עצמי מבחינה אקדמית, בין אם אני עכשיו גר בנגב, בצפון או במרכז, אז זה העולם הזה, ויש את העולם של השיח של, של היחסים, בעצם היחסים בין המגזרים השונים, כמובן שהתקופת הקורונה, וכאן אפרופו, אני כבר קופצת לדוח, דוח מצוין, מה שהיה לי חסר זה שני דברים מרכזיים, אחד החיבור ליעד מספר 16, שכל כך רלוונטי לישראל, שזה היעד של הזכות שלנו לחיות בשלום, בתוך ישראל, מה קורה עם השסעים בתוך ישראל, שזה לא נשאר רק ברמת שסעים, אלא בעצם מה זה אומר שחברות מסוימות חיות בפערים מאוד מאוד גדולים, והתסכול והכעס והעוני ואל מה הוא מביא בני אדם. העלית את הנושא הזה באמת של השימוש ב-SDGs כפלטפורמה, וזאת השאלה הבאה שלי אליכן, איך ה-SDGs, האם ואיך הם משתלבים בעבודה שלכם כיום? ובעבר, והאם אתן מרגישות ש... כי באמת הדוברות שלנו לפני זה, גם רומי, גם שירין, גם נטע, אמרו שבעולם, באירופה, באפריקה, מדברים SDGs. ברגע שמדברים את הבעיות האלה, את המשברים האלה, ה-SDGs הם ישר קופצים כחלק מהשפה. בישראל לפחות אני מרגישה שהם עדיין פחות חלק מהשפה, אבל האם הם חלק מהפלטפורמה בעבודה? נגיד בעבודת הוועדה, האם ה-SDGs השתמשתם בהם כפלטפורמה? לגבי, אני חוששת שבישראל המודעות לנושא בכלל, למה זה ה-SDGs, היא מאוד נמוכה. אני חייבת, אני בתור בן אדם שבאמת עוסק הרבה בנושאים לכבר לא מעט שנים, עשיתי, כלומר, אומנם עסקתי בסביבה מהצד העיתונאי ועשיתי סרטים סביבתיים, אבל רק אני חושבת שכשהגעתי לוועידת האקלים באום ב-2000 ו... מתי זה היה האחרונה? 19? ספטמבר 19. בעצם ממש קיבלתי היכרות עמוקה עם ה-SDGs. ואני חוששת שהרבה מאוד מחבריי, נגיד אם אני מסתכלת למי שנכנס לפוליטיקה, בשנתיים האחרונות גם לא מכיר את המושג הזה. וזה בעיניי זה צריך לעורר סימני שאלה, למה? כלומר, משהו פה לא נעשה, לא נעשית עבודה, באמת. וגם אם אני חושבת על דיונים שהיו אצלי בוועדה, דיונים שעסקו בנושאים שקשורים ממש ישירות לדברים שאנחנו מדברים עליהם, זה לא בא מתוך הזווית הראייה של ה-SDGs, כלומר, ואני חייבת להודות ש... וזה משהו שעולה לי כשאלה, כשאני שומעת אותך, בתור מי שמייצגת את מי שאמורה במשרד ראש הממשלה לעבוד על השותפויות ועל ה... כלומר, היום אנחנו מסתכלים, אם אנחנו מסתכלים, ואני, סליחה שאני לוקחת את הזווית האישית של, זאת אומרת, של האקלים, כי זה כרגע מה שבעיניי צריך להסיק את כולנו יותר מהכל, כי הכל משליך על הכל, כלומר, אתה צריך להבין, זאת אומרת, בסוף זה ישליך על העוני ועל הנשים ועל המים ועל הכל שם, באמת, בסוף. אז... והיום כשאני מסתכלת על משרד ראש הממשלה, כלומר אני מצפה שאתם תפתחו איזשהו גוף שהוא יהיה באמת
עם איזושהי ראייה מעל המשרדים, שיקשר בין המשרדים, כי זה מה שהיום חסר. כלומר, בראייה הזאת של משבר האקלים, זה צריך להיות כמו שהנשיא ביידן מינה מומחי אקלים בכל משרד, במועצה לביטחון לאומי, ובמשרד האוצר, ובמשרד התחבורה, ובמשרד החינוך. אני רוצה שבעתיד הקרוב, כשאני אדבר עם אנשי משרד האוצר, הם יבינו מה זה משבר האקלים, והם יבינו שהתוכניות שלהם מחויבות למשבר האקלים. זאת אומרת, הם לא יכולים להסתכל רק על מה שקורה כאן ועכשיו, הם חייבים הסתכלות קדימה. אני יודעת שזה היום, כלומר, להגיד בישראל תוכנית ארוכת טווח, זה כמו, אני לא יודעת מה, כשאנחנו כבר פועלים, מה? כשאנחנו פועלים 3 שנים כמעט בלי תקציב. כלומר, אם יש משהו שבאמת חוויתי, זה תחושת השיתוק המטורפת של הממשל המרכזי, של השלטון המרכזי, מול כניסה, כי אין ברירה אחרת, של השלטון המקומי, כי אין לו ברירה. אז הם עושים את מה שבעצם, ובמקום שהשלטון המרכזי ישחרר את השלטון המקומי, ראיתי את הקרבות על ה... באמת, כלומר, שבעצם אפשר היה לשחרר, ועל ידי זה השלטון המקומי שיודע מה לעשות, ויש לו את הניסיון, והיכל לרוץ, השלטון המרכזי יחזיק אותו ככה. אז נדרשת חשיבה יותר באמת בין משרדית, מלמעלה, שתכניס את כולם לתוך הראייה הזאת, דרך ה-SDGs, שאני חושבת שזה כלי מצוין, עם ראייה קדימה, חזון ארוך טווח, תוכניות ארוכות טווח, תרש שיהיה לא רק בצבא, אלא בכל משרד. וזהו, מה אני יודעת? אוטופיות אנחנו מדברים פה. אני חושבת גם, אני מצרפת למיקי, אני חושבת שזה המצב הנתון והוא מאוד קשה, אנחנו לא כאן כדי להיכנע לסיטואציה הנוכחית, והשאלה איך אנחנו מזיזים את המחט ואנחנו יוצרים אימפקט מתוך באמת אותם שותפויות. אני אגיד רגע קצת איפה זה פגש את היחידה שלנו כל הנושא של הקורונה, בסדר? נראה לי זה יכול להיות מעניין קצת כאן, וגם מתחבר בעצם למה שאמרתי, שכשהסתכלתי על שולחן העבודה שלי, אז ראיתי שכל הסוגיות שאני עובדת עליהן בעצם תוצרים של הקורונה, אבל זה לא תוצרים של הקורונה, זה תוצרים של עשרות שנים, הקורונה פשוט חשפה ביתר סט, שנבוע שעבר עשינו שולחן עגול עם ילדים ונוער מכל הארץ, כדי לשמוע את הקול של הילדים והנוער, והילדים והנוער הם אמרו בעצמם, אתם בעצם, הקורונה חשפה את המצוקות שלנו שהן ארוכות טווח וארוכות שנים, זה מה שמסתכלים עלינו רק דרך הציון, זה לא קשור לקורונה, זה רק פשוט חידד את זה יותר. אז אני אגיד כמה דברים. אחד, קודם כל, עם פרוץ משבר הקורונה בעצם, אני עוד לא הייתי ביחידה, אבל אגף ממשל וחברה בתוך משרד ראש הממשלה מקבל המון פניות מהחברה האזרחית, שזה מכם, וגם מתוך המשרדים הממשלתיים, שיש סוגיות מאוד מאוד בוערות, וצריך לכנס את השולחן העגול הבין מגזרי במשרד ראש הממשלה, מתכנס השולחן הגדול ומוצפים בו המון צרכים, שזה בדיוק המפגש הייחודי כל כך בין חברה אזרחית למשרדי הממשלה, ומחליטים להקים בעצם מספר שולחנות שעוסקים בנשים, שעוסקים באנשים עם מוגבלויות, שעוסקים בזקנים, רק שאני לא אפספס אף אחד, שעוסקים, אמרתי, מוגבלויות, נשים, ילדים ונוער בסיכון, שמהר מאוד אנחנו מבינים שזה לא יראה ילדים ונוער בסיכון שהם כרגע בסיכון, אלא הרבה מאוד ילדים נמצאים, ואפרופו, איך אנחנו יוצאים מהמשבר? אנחנו עדיין במשבר, אפרופו גם מצבם של אנשים, מי ששמע רק היום בבוקר את החדשות. אז כמה נושאים בעצם שעולים מתוך השולחנות? השולחנות האלה בעצם עובדים בצורה מאוד אינטנסיבית בתקופת הקורונה, ומצליחים לייצר הצלחות, מצליחים להחזיר את העובדים הסוציאליים לעבודה, מצליחים לעסוק בנושא של הכפל בעצם קצבאות ובנושאים רבים אחרים, ובעצם מפגישים בין הצרכים של השטח שמגיעים, ותמיד יגיעו יותר דרך חברה אזרחית, למרות שצריך להגיד שגם הממשלה מחוברת לשטח, דרך מורים, דרך רופאים, דרך אחיות, אבל בהחלט לחברה אזרחית יש פה יתרון יחסי גדול, ובעצם המפגש הזה שבין הצרכים, נציגי הממשלה שנמצאים במשרדים, בעצם חוזרים למשרדים ועושים ממש עבודת רגליים, ובעצם מוצאים פתרונות. שזה מעלה את השאלה איך זה אמור להתנהל גם בשגרה ולא רק בחירום. כלומר, מה מרחבי השיח הבין-מגזרי שאנחנו צריכים לייצר כדי לטפל ב-ongoing ולא כשאנחנו מגיעים רק למשבר.
עכשיו, לצד כל אלה, אפרופו שולחן העבודה שלי, אז אחד הנושאים הכי משמעותיים במסגרת סבב כזה של איתור צרכים שעשיתי עם המשרדים החברתיים, כי זה בעיקר המשרדים שאני עובדת איתם, בעצם עלה הנושא של חברה אזרחית ערבית. קושי מאוד גדול של המשרדים בקורונה לעבוד עם החברה הערבית בכלל, כשהממשלה יודעת לעבוד טוב עם אוכלוסיות, גם דרך חברה אזרחית. ובעצם מתגלה קושי מאוד גדול, גם היעדר קיומן של עמותות ערביות בנושאי תוכן רחבים, כמו גיל שלישי, גיל הזהב, אין כמעט עמותות, ותקנו אותי אם אני טעה פה, אבל אין כמעט עמותות שעוסקות בגיל השלישי בחברה הערבית הכללית, ובנושאי תוכן רבים נוספים, ובעצם הצורך הזה עולה גם מהמשרדים, גם מהקרנות הפילנטרופיות, וגם מהחברה האזרחית בכלל, ואחת הסוגיות המרכזיות שאני כרגע שהן על השולחן שלי, זה בעצם איך אנחנו מחזקים, כתוצאה מכל מה שקרה בקורונה, איך אנחנו מחזקים את החברה האזרחית הערבית, לא כי היעד שלי הוא החברה האזרחית הערבית, אני בעד, אני גם חושבת שחברה האזרחית צריכה להיות מאוד חזקה ומגוונת, אני גם מגיעה מחברה האזרחית, אמנם מעולמות השלום והפיס בילדינג, אבל זה לא סותר, ולכן בעצם המטרה שלי היא לא החברה האזרחית, עם כל הכבוד לנו ולכם ולנו, המטרה שלי בעצם איך אני אתן שירותים חברתיים יותר טובים ל-20% מאוכלוסיית המדינה, ולכן אני רוצה חברה אזרחית חזקה, טובה. החברה האזרחית הערבית היא עשרות שנים מאחורי החברה האזרחית הכללית, ולכן אני רוצה לעשות כמה דברים, אני רוצה, מה זה אני, אנחנו כממשלה רוצים לעשות, גם לחזק את החברה האזרחית הערבית, גם להסיר חסמים שבשיתופי הפעולה עם הממשלה, כי כרגע היום חברה אזרחית ערבית לא יכולה לעבוד עם ממשלה, היא לא עומדת בכלל בקריטריון, היא לא שמה את הרגל בסף, אין לה סיכוי, ולכן הפערים הולכים וגדלים, אבל מצד שני, וזה מה שעשינו בתקופה האחרונה בסיורים של לפגוש עשרות מנכלי עמותות, ביחד עם רנין ממובדרת ורון ממנהיגות אזרחית, זה רגע אחד האסימונים שנפלו, זה רגע לא רק לראות מה החולשות, כמו שאמרו לנו באותם סיורים, ואפרופו לצמצם את הפערים בשוויון, זה לא להסתכל רק על אוכלוסיות חלשות, רק מהמקום של החולשה. אני מניחה שיש פה עובדים סוציאליים, אני לא, אני עורך הדין ומגשרת, אבל למדתי בשנים האחרונות שיש את בעצם תורה הזאת של תורת הכוחות, שאתה מסתכל על אדם, על ילד, על נוער בסיכון, אם תסתכל עליו רק מהמקום של החולשה, אין סיכוי שיתחולל שינוי. יצאנו לשטח וראינו כל כך הרבה כוחות בחברה האזרחית ערבית, אבל שלא מצליחה לפרוץ לרמה הלאומית, שלא מצליחה, הרבה מאוד יוזמות שלא מצליחות, בעצם לא מצליחים לפרוס אותן ברמה הלאומית, ודרך אגב, שיטיבו לא רק עם החברה הערבית, גם עם החברה היהודית. אז חברה האזרחית ערבית זה אחד מבעצם השלכות הקורונה, ובעצם ההזדמנות לחולל שינוי. עוד חברה כזאת היא החברה החרדית. אפשר להגיד שהחברה החרדית מסדרת, אבל היא ממש לא. הקורונה חשפה את העוני הגדול בתוך החברה החרדית, את התסכול, את מקומן של נשים וילדים ועוד דברים רבים אחרים. עוד דבר שקשור לנושא של הקורונה, זה עבודה שלנו על נושא של ילדים ונוער. שוב, עברנו מילדים ונוער בסיכון לילדים ונוער בכלל, מתוך הבנה שהרבה מאוד ילדים נמצאים ממש, עוד רגע הם הופכים לילדים ונוער בסיכון. וכדי להציל אותם, אנחנו צריכים רגע לעשות משהו מאוד מהיר, ועשינו בעצם מרתונים של שולחנות ופגישות בכל מיני סוגיות, בסוגיות הרגשיות, בסוגיות של הצוותים. שבוע שעבר היה לנו מפגש עם ילדים, היום בערב יש לנו מפגש עם הורים, כדי לראות, אפרופו מיקי מה שאמרת, איך אנחנו עושים איזושהי תוכנית מתכללת, כמובן שיש כבר שירותים רבים שעוסקים בנושא הזה, אבל מה שאני חושבת חסר בעיקר, וזה מה שמחבר אותי ל-SDG, זה איזושהי ראייה מתכללת גם בתוך הממשלה, אני כן יודעת שבעצם מינו בהחלטת הממשלה את המשרד לאיכות הסביבה. האם זה המקום והמשרד שאמור לתכלל את ה-SDGs? לא בטוחה, סימן שאלה. יש את משרד החוץ שחייב להיות שם. יש את המועצה הלאומית לכלכלה וחברה בתוך משרד ראש הממשלה, היא חייבת להיות שם. אבל אין ספק שיש שחקנים קריטיים, כמו שחקנים בתוך משרד ראש הממשלה ובמשרדים אחרים שלא נמצאים. וכאן זה האחריות שלנו בעצם לראות איך אנחנו לוקחים, וזה מה שאפרופו בדוח עוד חסר לי, איך אנחנו עושים את קפיצת המדרגה. כי הרבה נעשה גם בשותפויות הבין מגזריות, ואני בעד לתת ערך, גם ברמה הפוליטית וגם ברמה המקצועית תמיד, לתת ערך לדברים שנעשו בעבר, הרבה הוקרה, הרבה דברים נעשו, הרבה דברים התפתחו, יש לנו קפיצות דרך מאוד גדולות לעשות. אני אעצור כאן, אבל באמת זה עולם ומלואו שכולו קשור כרגע, לאפקט הקורונה, זה עוד לא נגמר, אנחנו ממש בסיור. זה מעורר בכולנו הרבה מאוד רגשות, הרבה מאוד תחושות, זה מעולה, זה אומר ששמנו פה את האצבע על משהו חשוב וקריטי. אז אני רק רוצה להגיד תודה רבה לדוקטור עינת רונן, לניב הראם ולמיקי חיימוביץ', ומשחררת. אז תודה רבה.
Thank you.